אנחנו נמצאים בימי החנוכה. מי מאיתנו לא שמע את השם ההורים שלנו, מהסבים והסבתות, רבי מאיר בעל הנס. מתי ההילולה של רבי מאיר בעל הנס? אז כולם אומרים פסח שני. פסח שני. אבל האמת, מה לעשות שזה לא ההילולה שלו? ומי אמר? מאיפה אני מספר? יש ספר שדה חמד של הרבי, היה לו הילולה שלו, עכשיו היה בקו דלת בכסלב, היינו גם בציון שלו. כל שנה שעושים את המניין בחברון, הולכים לציון הקדוש שלו. הוא קיבר ספרים במערכות בהלכה לפני כל כך עשרות שנים, בלי מחשבים, בלי להעתיק, עבודה ידנית מה שנקרא, קודש קודשים. אז הוא מביא שאנשי ארץ ישראל, איך אוספים כסף? החידה כותב את פני דוד, ולמה הרי הולכים מחוץ לארץ השדרים? השם לא יכול לשלוח כסף מארץ ישראל, אלא התפילות של חוץ לארץ לא מתקבלות. התפילות בחוץ לארץ לא עוברות. בעבור ששדרים מגיעים מארץ לחול, והם נותנים מעות לארץ ישראל, זה מעלה להם את התפילות שלהם. בלעדיהם הם לא יכולים. יש דין, עניי עירך קודמים, נכון? אז אם אתה גר בלוד, תתרום לה בלוד. עכשיו, אבל בחוץ לארץ, מה יגיד? עניי עירך קודמים? לא. ארץ ישראל קודמת לחוץ לארץ. יתנו גם, לא אמרתי לא לתת, לא לתת כלום לקהילה, לא אמרתי. אבל קודם כל, לארץ ישראל. אומר האחידה, למה? כאן התפילות מתקבלות לחוץ לארץ. עכשיו, איך היו אוספים כל הדורות כסף? יש ארבע קופות. קופת ירושלים, עיר הקודש, עיר הקודש חברון, רבי אמר מנדואל, מאיפה יצא? מחברון. עיר שלישית, נו אבירן, איזה עוד עיר שלישית, עיר הקודש? טבריה. ועיר הקודש צפת. בן שטבריה, מה טוענים? שם רבי מאיר בעל הנס. כל מקום שהולכים בעולם, שלומי, מה כולם נותנים? נדבות. כל דבר, מה מזכירי? אתה רוצה נס, מה אומרים? אלא? למה? ענני? הסיפור הגדול שהיה איתו. עכשיו, אם זה ככה, בואו אני רוצה שתבינו כולכם, אני הולך להגיד כאן סוד. מתי ההילולה של רשב"י? נו? ל"ג בעומר? יש דעה שזה חודש הילול, אבל נשאיר את זה בצד. תכלס, מתי רובם עולים? שרון? ל"ג בעומר, נגמר. באו אנשי צפת, מה הם רואים? באו אנשי טבריה, כולם עוברים שיירות מהצפון לכיוון מירון. מה, לא ישאירו קצת כסף בעיר הקודש טבריה? הלכו בנו ציון על רבי מאיר בעל הנס, מה אמרו? חנוכת המקום, נכון? מה תתרימו לנו? אמרו, פסח שני, הילולת רבי מאיר. אבל מה היה אז באותו זמן? חנכו את המבנה הגדול על ציון בטבריה. לעבור, כמובן, מאיר בתיים, אני העיר, תלמידי חכמים וכל הדברים, היה משתמע מכך. אמרו, אתם הולכים למירון, תשאירו כאן משהו בעיר. אבל זה לא ההילולה שלו. אבל רבי מאיר, מתי ההילולה שלו? כותב רבי רפאל ברוך טולדנו, בספרו, קיצור שולחן ערוך, מובא גם אחידה, ועוד מובא גם מכף החיים, ובראש חודש טבת, ראש חודש אוטוטו, נכון? תדליק נר לרבי מאיר בעל הנס! למה להדליק נר? מה קרה ראש חודש טבת? ולמה לא תדליק לו ביום שישי? ולמה לפני חודש לא? וכולם מעתיקים. ואתה יודע, כל שנה קורא אותו, תדליק נר רבי מאיר בראש חודש. מה אתם רוצים בראש חודש טבת? אלא לפי שזה ההילולה שלו, לכן מדליקים לו נר, מתי שלומי? בראש חודש, טבת זה ההילולה של רבי מאיר בעל הנס. נגמר הנושא.